אוקיי, חדשות של אמזון. אמזון שחררו את נובה פרמיר שלהם, זה המודל הכי חזק, הוא עכשיו ב-GA, והם אומרים שהוא יכול לשמש מאוד טוב לדיסטיליישן, שזה אומר ללמד מודלים חלשים יותר לעשות משהו מסוים. נגיד אם רוצים לעשות להם פיין טיונינג עבור משימה ספציפית, אפשר לייצר דאטה ממודל חזק, לגרום להם לעבוד טוב עבור המשימה הזאת, וככה לחסוך כסף כשתעשו אינפרנס, שתעבדו עם המודל הזה בסוף. כן, אז זה נחמד. כן, הם מראים איך התוצאות שלו, ביצועים הרבה יותר טובים מהפרו, שזה הקודם הטוב שלהם. מבחינת מחירים אפשר לראות, הם תמיד מראים ב1,000 טוקנים, אבל 1,000,000 טוקנים זה סוג של הסטנדרט, ואתם יכולים לראות שהם עושים הם עולים $2.5 למיליון טוקנים אינפוט, ו12.5 למיליון טוקנים אאוטפוט. אם נשווה את זה לסונט 3.7, סונט הוא $3 ו$15, אז הוא יותר זול ממנו, אבל זה עדיין מודל די יקר, אם נגיד משווים אותו למודלים של גוגל מבחינת מחירים. אוקיי, עוד Summer of AI Editors, בקטנה מאמזון. אז יש את אמזון Q Developer, זה לא משהו חדש, אבל הוא קצת כמו GitHub Copilot, שאפשר להתקין אותו בכל מיני IDEs, זה באופן כללי. אז עכשיו הם הוסיפו איזו אינטגרציה, לא ב-IDE ספציפית, אלא ב-GitHub, בעזרת GitHub App, מתקינים כזה GitHub App ב-github.com, ובעצם אפשר לעשות שם code review, ולגרום לו, לבקש ממנו לתקן באגים, ולממש פיצ'רים וכו'. האמת שזה נשמע מאוד מעניין, וזהו. הבא בתור זה שיש להם עדיין את אמזון Q Developer, יש אותו גם ל-CLI, ועכשיו הוא תומך ב-MCP, ויש שמועות מביזנס אינסיידר שהם עובדים על New AI Code Generation Tool או Platform, שוב, Summer of AI Editors. אז לא ברור לי למה זה שונה מנגיד ה-Q Developer, אבל זה חדש, וזה כנראה יהיה מגניב מאוד וכו'. אז גם אמזון נכנסה, או מנסה להיכנס לשוק הזה של ה-AI Assistants, Code Editors וכו'. אוקיי. Z, כאילו היה חסר לנו עוד AI Code Editors, אז Z שהוא Code Editor שכבר קיים, הם שחררו את ה-AI Code Editor שלהם, והם אומרים שהוא לא fork, הוא לא בנוי על VS Code כמו הרבה אחרים, שהם Closed Source, שבנוי על Open Source, אלא הם Open Source לגמרי, בנויים על Rust מההתחלה, אז מהירים, Open Source ברישיון של GPL V3, כולל כל ה-AI Capabilities שלהם, אז הכל ממומש בקוד פתוח. הם אומרים שהם privacy first, שזה נשמע מאוד טוב, ואם להאמין להם אז באמת זה נשמע טוב. הם לא עושים שום שימוש בדאטה, אלא אם אתה עושה opt-in לכל מיני דברים בצורה יזומה, ששוב זה נשמע מצוין. אפשר להביא מפתח משלך למודלים קאסטום, או להריץ מודלים על המחשב שלך עם אולמה. סך הכל באמת נשמע אחלה. אתה יכול שהאג'נט הזה שרץ שם יהיה לו שליטה מלאה על כל מה שה-ID יכול לעשות, או רק לדברים read only, או בכלל לא, ואז זה הופך אותו להיות צ'אט, כי אם אתה לא רוצה, לא יודע, לתת לו יותר מדי שליטה. כמובן, תמיכה ב-MCP, כי איך לא, מבחינת תמחור, יש לו מודל טיר חינמי, עם הגבלה כמובן, $20 זה כזה הסטנדרטי, שאמור לספק את רוב הצרכים של המפתח הממוצע, בוא נגיד. אוקיי, חדשות של מיסטרל. אז מיסטרל שחררו את מיסטרל מדיום 3, המודל החדש שלהם, לדבריהם state of the art performance, ב-8x מחירים יותר נמוכים, פי 8 זול יותר. הוא מותאם לאנטרפרייז בזה שאפשר לעשות עוד deployment היברידי on-prem בתוך VPC. שוב, לצטט אותם, הוא אמור להיות מאוד טוב ב-use cases מקצועיים כמו coding ו-multimodal understanding. מחירים יותר זולים ממה שראינו למשל קודם, 0.4 למיליון input ו$2 למיליון output, והם אמרו שלארג' אמור להגיע בהמשך, אם זה מדיום. ואם אפשר שוב לראות נגיד את ההשוואה של הביצועים שלהם, אז הייתי משווה מול נגיד קלוד סונט 3.7, ואפשר לראות שהציונים שלהם מאוד טובים, עד כמה שהבנצ'מרקים אומרים משהו. הם אומרים משהו. אוקיי, קוגנישן, החברה מאחורי דווין, פרסמה את DeepWiki. בגדול זה אפשרות כזה שפשוט תיקחו כל ריפוזיטורי בגיטאב, תחליפו את המילה גיטאב ב-DeepWiki, והם מאנדקסים שם המון ריפוזיטוריז ונותנים לכם אותם בצורה של וויקי. אפשר לעשות צ'אט על זה, ואם יש לכם דווין, אתם יכולים לעשות את זה על ריפוזיטוריז פרטיים. כן.
אוקיי, קצת חדשות מגרוק, האמת שתפס מאוד את העין שלי, העובדה ששוב, זה שמועה, זה פורסם ב-The Verge, זה לא משהו שהם פרסמו, אבל אם זה נכון, זה מאוד נחמד, אני חושב שמייקרוסופט תתחיל לארח את המודלים של גרוק, כי נגיד, יכול להיות שהמודלים של גרוק מאוד טובים, אבל לא בטוח שבתור נגיד, לא יודע מה, פרודקשן רדי, הייתי הולך לטוויטר בשביל לקבל שירותי מודלים, הם לא בדיוק ה-Cloud Provider הטיפוסי, אני חושב, אבל אם מייקרוסופט יערכו אותם באז'ור, זה יהיה מאוד נחמד, ויאפשר גישה למודלים בצורה הרבה יותר טובה, ואפשר גם לדבר איתו עכשיו, יש לו voice mode, אז אפשר לקשקש איתו על הכל. כמה דברים קצרים, דוקר, מצאתי את זה מאוד מעניין, שדוקר הוציאו פיצ'ר שנקרא מודל ראנר, שמאפשר להריץ מודלים עם דוקר בלי שום דבר אחר, כמו אולמה קצת. אפל, היו פרסומים שאפל שוקלים להוסיף את כל החיפושי AI כמו פרפלקסיטי למשל, בנוסף לגוגל במכשירים שלהם. לייטריקס, החברה שמייצרת, יש להם שירותים של ג'נרות וידאו, אז הם הוציאו מודל אופן סורס LTX V13 ביליון פרמטרים, שאפשר להריץ על חומרה אנושית, חומרה של קונסיומר גרייד, והוא אמור להיות שוב מאוד טוב. וסונו, הג'נרות של שירים ומוזיקה, הוציאו גרסה 4.5 למשתמשים המשלמים, והוא אמור להיות מאוד מאוד טוב. אוקיי, עוד קצת דברים קצרים. מטה שחררה, אם במקרה מעניין אתכם מודלים של מטה, של מודלי למה, אז הם שחררו ספרייה לאופטימיזציה של פרומפטים, ספריית פייתון, שבעיקר זה טוב אם אתם רוצים לעשות פורט כזה, להעביר פרומפטים ממודל אחד למודלים של למה, אז כדאי להשתמש בספרייה הזאת. ועליבאבא שחררו ספרייה חדשה, משפחה חדשה של מודלים, קוון 3, אוסף של גדלים וכולי, כן. אוקיי, אז תחנת רדיו באוסטרליה, הייתה שם שדרית שקראו לה, איך קראו לה? ת'אי, והיא שידרה שם 6 חודשים, 4 שעות ביום, מוזיקה מיום שני עד שישי, הכל טוב ויפה. מסתבר שלא הייתה שדרית אמיתית, אבל לא אמרו לאף אחד. הם נעזרו בשירות של 11 Labs, של ה-voice cloning שלהם, ושם אנשים התחילו לחשוד מי זאתי, למה לא מוצאים עליה שום דבר, מה שם המשפחה שלה בכלל, וכולי. אז בסוף הם הודו שלא, עשו איזה ניתוח גם של קטעי סאונד, וראו שהיא אומרת אולד סקול בדיוק אותו דבר, תמיד, אוקיי, בכל מקרה, הם בסוף הודו שזה AI, ומעניין, לא יודע, איך זה גורם לכם להרגיש שנגיד חשבתם שמישהו בן אדם אמיתי וגיליתם שלא? מעניין. באותו קצת בעולם הדומה, האפל שמזכיר לי את אותם דברים, אז היה איזה ניסוי, נעשה איזה ניסוי סודי ברדיט, לא על ידי רדיט, על ידי חוקרים חיצוניים, לא ידעו על רדיט, רדיט לא ידעו על זה שום דבר, הם ערכו איזה ניסוי בסאב רדיט, בקבוצת פורומים כזאת שנקראת Change My View, שהרעיון שם הוא שאנשים ינסו לשכנע אחד את השני ולגרום להם לשנות את דעתם, ונותנים שם נקודות למי שמצליח וכו'. אז הם עשו ניסוי והם הכניסו בוטים שהמטרה שלהם הייתה לשנות את דעתם של אנשים ולראות איך הם יעשו את זה, מספיק טוב או לא. והם דיברו על נושאים הם מאוד רגישים וכו', ואנשים לא ידעו שהם רובוטים עד כנראה שזה נחשף בצורה מסוימת. וכן, רדיט פרסמו על זה, קודם כל בקבוצה פרסמו שנערך הניסוי בלי ידיעה של המודרטורים וכו', אנשים בקבוצה, וגם זה פרסם ה-Chief Legal Officer של רדיט, שזה לא היה ידוע להם, שזה לא בסדר חוקית וזה, והם רואים הם עכשיו בודקים מה לעשות מול האוניברסיטה, והעיפו את כל הבוטים וכו'. בכל מקרה זה מעניין, ולכאורה, לפי מה שהבנתי, הבוטים האלה עשו עבודה די טובה, הם גם אספו את כל הנתונים בשביל לראות איך לשפר את הבוטים האלה, בשביל שבסיבוב השני הם יעשו עבודה עוד יותר טובה. ואחרי כל הדברים האפלים, הייתי צריך משהו קצת קליל, ל-IBM יש מודל חדש. עכשיו אין לי משהו חכם להגיד עליו, אבל הייתי חייב להזכיר אותו. זה מודל חדש שהוא משלב, אם אתם זוכרים ל-AI21, יש איזה מודל שנקרא ג'מבה, שילוב של טרנספורמר עם SSM, אז הם גם עשו משהו דומה. והסיבה היחידה זה רציתי להשאיר טעם טוב בפה, למודל הזה קוראים במבה. אז כן, יש מודל, large language model שנקרא במבה. זה היה צריך להגיע מתישהו. תודה רבה. מקווה שנהניתם מהחדשות. הם עושים את המודל שקוראים לו ביסלי. סליחה, זה היה מתבקש, אוי זה גרוע, כיף לי. בקרוב, רן, בקרוב.